שלום לכולם, אני לונדי. בדקות הקרובות אני מבקש ממך רק להקשיב. לא צריך לשלם על כלום ולא צריך להוציא את כרטיס האשראי. כל מה שצריך זה להקשיב ולבחון לעומק את מה שיתאר כאן. אז בואו נתחיל. חשוב לדבר על הכלכלה העולמית. אנשים מתחילים להיות ערים שמשהו לא כל כך עובד בכלכלה העולמית, גם אם לא ממש יודעים מה לא בסדר. נעלמו הימים שבהם משפחה יכלה להתקיים על משכורת אחת. לפעמים גם שתיים או שלוש עבודות לא מספיקות בכדי לשלם על החוגים הנוספים של הילדים, וזה בדיוק היכן שאנו נמצאים היום בכלכלה העולמית. האם שמתם לב שהעגלה שאתם ממלאים בסופר נהיית יותר ויותר יקרה מיום ליום? באותו כסף שרק לפני שנתיים היינו קונים יותר מוצרים, היום אנחנו קונים פחות ופחות. כך גם איכות החיים שלנו יורדת יותר ויותר. כולם יודעים שמשהו השתנה בכלכלה העולמית, אבל אנחנו מנסים להתעלם מכך וממשיכים לחיות את חיינו בתקווה שמשהו ישתנה והממשלה תדאג לזה. אך אני לא כל כך בטוח בכך, ואני גם לא רוצה לבדוק את זה. המשפחה שלי חשובה לי מדי בכדי להפקיד את העתיד הכלכלי שלהם בידי מישהו אחר, ובמיוחד אם המישהו הזה הוא כזה ששקוע בחובות כל כך גדולים כמו הממשלה או הביטוח הלאומי. החוב של ממשלת ארצות הברית הוא הגדול מאי פעם, ואם נסתכל על הגרף, כולנו נבין מה הולך להיות. בכדי לא להיכנס יותר מדי למונחים בכלכלה, השורה התחתונה אומרת שלכל אדם בארצות הברית יש חוב של 300 אלף דולר, או יותר ממיליון דולר עבור משפחה בת 4 נפשות. רק לפני כמה שנים באיסלנד אנשים הלכו לישון, ולמחרת הם היו צריכים לשלם פי שתיים שכר דירה, חשמל ומזון, רק בגלל שהכסף שהיה להם ביד לא היה שווה הרבה. אותו דבר קרה בארגנטינה ובקפריסין. משבר שהיה ממש קרוב אלינו התרחש ביוון, באנשים ממש איבדו את כל החסכונות שלהם ואת תוכניות הפנסיה שלהם, וכששאלו את האנשים על מה הם הכי מתחרטים, הם ענו שחבל שאת כל הכסף שלנו חסכנו ועכשיו הכל נעלם. היינו צריכים להשתמש בכסף בכדי לבלות יותר זמן עם המשפחות שלנו. יותר ויותר כלכלנים מומחים בעולם אומרים שעוד ועוד ממשלות ובנקים ייפלו, ועוד ועוד אנשים יאבדו את כל הכסף שברשותם. וזו הסיבה שכל אחד חייב לדאוג להבטיח בעצמו את עתידו הכלכלי. האם אתם חושבים שכלכלית ישראל בטוחה? האם ישראל תושפע מהמגמה העולמית? והאם כשהדולר ייפול זה יפגע בכלכלה שלנו? ברור לי שלרוב האנשים שמקשיבים לדברים האלה עכשיו אין מושג על מה אני מדבר, או חושבים שזה לא מספיק מעניין ויפסיקו לצפות בסרטון כבר עכשיו. אבל אפילו אם רק בחלק מכם העניין מעורר מחשבה ושאלות, והייתם רוצים לשמוע עוד על דרכים להגן על עתידכם הכלכלי ולהבטיח שמה שתיארתי קודם לא יקרה למשפחה שלכם, מלאו את הפרטים שלכם בטופס בעמוד הזה, ובימים הקרובים, כשהסרטון הבא יעלה לרשת, אשלח לכם אותו ישירות למייל. תודה ולהתראות.